אז כאמור מה שניסיתי לומר בסוף, זאת אומרת שהרמב"ם מנסח את הדברים על פי מה שעל פי אותו מדרש חז"לי בסיפור של דוד ואביגיל ונבל, במשולש הזה, שהיא אמרה לו, טבעך, המטבע שלך, מטבע שנושא דמות יונקך, לא יצא לעולם. זאת אומרת שמלך שיש לו שלטון, שלטון פירושו של דבר שאין, שלטון מסודר פירושו של דבר שלטון גם על פי החוק, כפי שדיברתי במקומות אחרים, שיש ביטחון, אנחנו יכולים לעשות משא ומתן, אנחנו יכולים להרגיש ביטוחים שהכסף שלנו או הרכוש שלנו לא ייעלם למחרת בבוקר בגלל איזושהי גחמה של איזשהו שליט. המטבע מוכר, אפשר לעשות עסקים, אפשר לפתוח את העסקים יותר, זה מטבע מוכר. זה נעשה באופן טבעי על פי בחירת האנשים, בחירת השווקים. זאת אומרת, השוק החופשי קובע את עוצמתו ולגיטימיות של השלטון. אם השוק לא חופשי, או יותר נכון, השוק כל הזמן תחת מאמץ מתמשך שלא רק לבצע עסקים, אלא גם להבריח את המוצר, והמטבע לאט לאט לא מוכר על ידי האנשים, הוא לא שווה את ערכו בעולם הרחב, אז השלטון לא לגיטימי. זאת אומרת, לואי צייר, מטבע צפון קוריאני, כמה הוא שווה? לא ברור שהוא שווה הרבה. זאת אומרת, הסחורה, אני לא יכול לממש את הסחורה כמו שצריך, כי גם קשה לעשות עסקים, אם בכלל. וכך מופיע בהלכות גזילה ואבדה, הלכה י"ח פרק ה', אני חושב, פרק ה', אומר הרמב"ם, שיש מלך ויש לו גזירות, הוא יכול לגזור, הוא לתת מס, הוא יכול לתת חוקים, הוא יכול לקבוע תקנות, איך יצא בזה, הוא מסכם בהלכה האחרונה, במה דברים אמורים במלך שמטבעו יצא באותן הארצות שהרי הסכימו עליו בני אותה הארץ, ושמחה דעתן שהוא אדוניהם והם לא עבדים. אבל אם אין מטבעו יוצא, הרי הוא כגזלן בעל זרוע, כמו חבורת עסקים ומזוינים שאין דיניהם דין. וכן מלך זה וכל עבדיו, גזלנים לכל דבר. זאת אומרת, מה שקובע את הלגיטימיות של המטבע, לפחות אליבא דרמב"ם, זה אם מקבלים את המלכות שלו. קיבלנו את המלכות שלו, אנחנו לא רואים אותך כגזלן, אתה גם מתנהל לא כגזלן, אלא אבל חוק שווה, כפי שמופיע בראשית הדברים ברמב"ם, באותו פרק, ולכן יש לנו ביטחון ולראות את המטבע בעל ערך. ואז אותו מטבע שאני מוציא בארץ הזאת, יהיה בעל ערך אם אני אוציא אותה בארץ אחרת, במקרה ואם מטבע הוא מקסימום אם אין עוצמה ואין שיעור, ומטבעות, הערך הכספי כל הזמן משתנה. יום אחד הערך של הדולר שווה 3.5, יום אחר הוא שווה 3.8. זה ערך משתנה. זאת אומרת, אם אין ערך של הדולר, אין ערך משתנה, מה נותר? או הערך הנייר שלו, או אם זה מטבע קשה כמו מטבע כסף, כמו מטבע זהב או מטבע נחושת, אז הוא שווה את ערכו בחומר שיש בו. זה בגדול מה שאנחנו מדברים על הלגיטימיות השלטונית של כסף. זאת אומרת, שלטון הכסף, שעל פי הרמב"ם לפחות, מתחיל בקבלה והלגיטימציה שהוא מקבל מאת האנשים שבוחרים במלך, רואים במלך שלטון לגיטימי, אז המטבע שנושא את דמות דיוקנו יש יותר סיכוי, הרבה יותר בעל ערך והרבה יותר אפשרי לעשות איתו ולבצע איתו עסקאות. זאת אומרת, עוד לפני השאלה של הפרדת רשויות, הגישה התלמודית המעניינת, שהיא על פי מה שמופיע ברמב"ם זה לפי דעתי גישה מאוד דמוקרטית. הסכמנו לקבל אותך כמלך, סבבה. לא הסכמנו לקבל אותך כמלך, אז הכוח שלך גם לא לגיטימי. אתה גזלן ועבדיך הם גזלנים. זה בגדול מה שקורה. ובעקבות כך אנחנו יכולים לסכם שעוד לפני הפרדת הרשויות שיש גם דבר מאוד משמעותי, וזה אנחנו מקבלים את השלטון של הריבונות של גוף מסוים, שאנחנו קוראים לזה שלטון כזה, שלטון אחר, והמטבע שלו והכסף שלו עכשיו נשמע כדבר שלגיטימי לעשות איתו סחורות. זה בגדול עוד צורה של הסתכלות שהיא קצת שונה ממה שאנחנו רגילים, כי אנחנו רגילים כל הזמן לדבר על הפרדת רשויות. עד כאן לבינתיים, יהיו עוד דברים שאני ארחיב כמה שאפשר ולהבהיר כמה שאפשר את הדברים.